תמיד רציתי לדעת קצת יותר על יהדות, אבל פחדתי. תמיד רציתי להאיר את הדרך לעוד יהודים, אבל פחדתי. לא ידעתי איך הוא יגיב. איך הוא יקבל אותי? תמיד כאב לי שיש הרבה נערים, ילדים, שלא יודעים שמע ישראל, לא יודעים כלום, לא יודעים ממש א' ב', מי ילמד אותם? מה פתאום בחור שגדל באזור חילוני, גדל במשפחה חילונית, בסביבה חילונית, בבית ספר שכל הזמן הוא שומע רק נגד ואנטי יהדות, מה פתאום שיצא לבוא לשמוע יהדות? במקום שאנחנו נחכה בתוך המדרשייה, בתוך הבית מדרש, שהבחור החילוני יחשוב, יעלה לרעיון לעבור למדרשייה, אנחנו נצא לבית ספר, איפה שכולם נמצאים. ברבח שלי יקר, תעצת. איזה בריכה אתה יודע? שהכל. מה שגרם לי כן לצאת לפעילות זה תחושת השליחות, זה באמת ההרגשה הפנימית, ללכת לעשות משהו לקדוש ברוך הוא, באמת להחזיר את הבנים שלו. הרצון הזה להשפיע על הנערים שידעו מה זה יהדות, מה זה שמע ישראל, זה גרם לי, אפילו שאני קצת לא נעים לי בהתחלה, אבל גרם לי פשוט ללכת לקפוץ. הרב שלומי הגיע לפה, שמעתי הוא סיפר לנו על השיעורים של הרב משה, אז כאילו אמרתי, טוב, יאללה, נלך, אמרנו, נלך, כל החברים יש פיצות, זה. אמרנו, לא נלך. ואז זה מה שמשך אותי, אתה יודע, אוכל זה יציאות עם חברים. אז אתה יושב בשיעור, אתה באמת כאילו, זה מתחיל להיכנס לך דברים לראש, אתה מתחיל להקשיב. אז אתה, אצל הרב משה באמת, אתה לומד מה זה אור של תורה, מה זה... אתה מבין שזה החיים כאילו. אתה מבין, הוא נתן לי אור טורף, את עולם. אני בא ממשפחה כאילו מסורתית, אבל הרוב חילונית. ואתה יודע, עושים חוץ מקידוש בבית ובר מצווה, ברית מילה, כאילו, אתה יודע, כל הבייסיק, אין מעבר. ברוך השם, התקרב אחד, התקרבו שניים. היום ברוך השם יש כבר קבוצה שלמה שמחכים שאני אבוא. מגיע אברך עם חיוך רחב, ולאט לאט מתחילים להכיר את השמות. אחרי כמה שבועות כבר מחליפים את מספר טלפונים. אני מפנה אותם לשיעורי תורה, לקבלות טובות, וברוך השם אנחנו מתחזקים ביחד. ברור שהמטרה שלי שבסוף כל נער ונער ידע שיש יהדות, שיש אלוקים, יש תורה, יש מצוות, כאילו אנחנו לא נתלשנו. ואם כל אחד ואחד משם ידע את הדברים האלה, והיה זה שכרי. אני מאוד רציתי לשמוע על מצוות, ושלומי עזר לי להכיר עוד מצוות שלא ידעתי, ואני עושה אותן. הוא בא, הוא שולח לנו הודעות לצאת, ומספר לנו דברים, ומביא לנו שוקולדים וארטיקים, כל מה שילדים אוהבים. יש לפעמים שהוא מספר לנו דברי תורה, והוא קורא לנו לשיעורי תורה, ורב יוסף בא לפעמים מספר לנו דברים. היחס שלי ליהדות רק עלה. עם כמה שהוא היה גדול, הוא עכשיו ענק. לאט לאט ראינו בחורים שכל אחד בא עם תוצאות, מגיע עם תיארות. ברוך השם, אחד אומר, אני כבר התחלתי להניח תפילין. בחור אחר אומר, אני כבר מצליח לשמור שבת. אנחנו רואים את המשפיעים שיוצאים לתיכון עם כזה אכפתיות, עם כזה אהבת ישראל, וזה פשוט חודר לליבות. החיוך הרחב, ההכלה, האהבה של המשפיעים שמציף לליבות של התלמידים, וזה עושה את המהפכה. זה לא שוקולד, זה נשמה, זה הצלת נפשות של דורות. היעד שלי זה, אחרי הבית ספר פה, שאני מסיים, זה אני רוצה ללכת להיכנס לישיבה. החלום שלי זה לחזור בתשובה, לשמור שבת ולגדל פאות וללכת לבית כנסת ולהיות שלם עם עצמי. In Heizinen Regen
gehen wöchentlich heraus der Organisation Arbeiter zu den zehnlige Tausende Jugendliche, welche weißen gar nicht über das Jüdischkeit. Mit der Schmeicheln angenehm, die in seiner nähterende Kinder a Tritt noch a Tritt zum Taten im Himmel. Mit dann kleinen Anstrengung, mit aber bestimmte monatliche Stütze, werden die Maspieren weiter ausgehen, sich überstrengen, heimzubringen, noch eine Schumme, in noch eine Schumme. Nur in Dams Chies will noch tausende Schummes solche sind zum ersten Mal sich bekennen mit der Jüdischkeit. Angenehm in mit der Schmeichel.